היה כתוב 10:10, ואני כזה, אני מאחר. יש לך זמן לקפה. כן. זהו, נראה לי שעלינו לייב כבר, כי הוא אומר לי שאנחנו מוקלטים, אז אני, בניגוד למה שאני תמיד עושה, אני לא אחכה שאני אראה את זה בפייסבוק, אני רץ. וובינר שאלות תשובות, 14/11. רפאל בדיוק דיבר לפני שהתחלנו על לסכום שדות של דוריישן, ועמית בדיוק התחיל להסביר מה הוא ממליץ לעשות. אקשן. בקיצור, אני אומר שברגע שיש לך קישוריות בין המשימות בנות למשימת האם, אז אתה יכול פשוט לעשות רולאפ. מה שכן, בגלל שזה תוך טבלאי, הקישוריות, צריך לשים לב לכיוון של הקישוריות. האם הקישור הוא מהבת לאמא או מהאמא לבת? כי בתוך אותה טבלה הקישור הוא לא הדדי. זה מגבלה של Airtable שהיא הכי מציקה בעולם, יש על זה feature request מלפני 5 שנים, והם לא משנים את זה. אז בשביל שתעשה roll out, הקישור צריך להיות לדעתי מהבנות לאמא, אבל תבדוק את זה. כי אז אתה יכול לעשות פשוט סכימה על הדוריישן. אוקיי, זאת אומרת, אם יש לי עכשיו טבלת משימות וטבלת שעות, אז אתה אומר לבדוק שהקישור מהשעות למשימות, נכון? רגע. יש לך בעצם כאילו פעילות שהיא עם זמנים, וכולם כאילו תחת משימה? אתה רוצה אני אראה לך את זה רגע? כן, בטח. יאללה. אז זה לא בטבלה אחת, זה בשתי טבלאות. שתי טבלות. נו, אז זה בכלל קל. נניח, יש טבלת פרויקטים, אוקיי, טבלת שעות עבודה. שעות עבודה מקושרת למשימה אחת, לצורך העניין, שעת עבודה פה 1.5 שעות, 2:13, סתם אני זורק. אני רוצה למשוך את הסכימה הזאת אתה יודע, לאיזשהו שדה פה. רגע, המשימות שכתוב זה מקושר לטבלה הזאת? כן, אז מה שאתה צריך לעשות בעצם, תוסיף עמודה, כן, לך לרולאפ, אוקיי, זה למטה שם, סבבה. את ה-duration. 2. duration, לא יודע. זהו, קריאייט. חזק, מהמם. מה בעצם רולאפ עושה שאני... רולאפ יודע לקחת את כל הרשומות המקושרות ולבצע על כולן ביחד איזושהי מניפולציה. תיכנס פנימה עוד פעם להגדרות. לא שומע? תיכנס להגדרות, תעשה דאבל קליק שם למעלה. פה? לא, על השדה. אה, הכותרת של השדה. אתה רואה שלמטה כתוב לך aggregation formula which כן. pulls up the values in each included record. כרגע יש פה sum ולכן הוא סכם לך, אבל אתה יכול נגיד לשים max ואז אתה תראה את הערך העליון, מינימום זה הערך התחתון, זה נגיד טוב בדרך כלל על תאריכים, אם אתה רוצה נגיד זמן שיחה אחרון, אם נגיד יש לך טבלת אינטראקציות. מהמם. זה אתה יכול לעשות פה ממוצע, אתה יכול לעשות פה unique value, הרי יש להם, כאילו אם אתה נגיד לוקח סטטוסים שכולם אותו דבר ואתה רק רוצה את הסטטוס הבודד, אז אתה יכול לעשות פה הרי חזק. unique ולקוראים לזה. בקיצור, יש פה כל מיני פונקציות שניתן להשתמש בהן והן רצות על כל הרשומות המקושרות, ואתה יכול לשים פה פילטרים בצ'קבוקס הזה שנמצא בין זמן עבודה לבין הזה, אז אתה יכול לשים פה ממש על איזה רשומות מבין כל הרשומות אתה רוצה לעבוד כרגע. מהמם. כן. אחלה, תודה. בכיף. אייל, כן. היום אתה עושה הסבר על המודל החדש, נכון? של מייק? לא, לא? לא הספקתי, סליחה, אני מודה. עשיתי לך עכשיו שיווק בקבוצות, שכולם ייכנסו. אני יכול לעבור על זה, אבל כעיקרון... אני התחלתי לשחק עם זה, ולא הבנתי, כאילו, הוא לא נותן להעביר נתונים מה הקטע? מה זה בכלל המודל החדש? הוא כן נותן להעביר נתונים, יש לך איך? input variables. יש לך ב-variables, איפה שה-input variables, אתה יכול לראות את ה-input variables של המודול אב שלו. אני לא ראיתי את זה, בא לך להראות לנו את זה? יאללה, בוא נשחק עם איך זה. הכרחנו אותך, אה? סליחה. מה, כן, אני בשביל זה באתי לוובינר, כאילו. לא שיחקתי עם זה. על מה מדובר? כן.
על אב ובן של מודולים במייק. מייק מאפשרים עכשיו לשרשר סצנריו. לשרשר סצנריו עם אחד תחת השני. יאללה, בוא נעשה פולדר חדש, ואיך נקדיש. זה עוזר? במקום לשרשר סתם. סצנריו, אז אתה עושה סצנריו שיש לו אח ובן. במקום לעשות כאילו HTTP ולקבל ובוק בצד השני, אתה יכול לעשות את זה כאילו בתוך מייק, זה הרעיון. הרעיון הוא שהארור ורפורטינג וכל הקטע של ה-observability הולך להיות הרבה יותר קל, כאילו. תוכל לראות גם מי הסצנריו בן של איזה סצנריו אב, זה כאילו השוס. חזק. אוקיי, בוא ניצור סצנריו, נקרא לו סצנריו אב, בוא נטריג אותו בוובוק, סתם תהיה לנו משהו שנוכל להטריג. בוא נמצא איזה משהו שאני אטריג לו. אין בעיה עם הטוקן שאתם רואים פה. לא, זה איזשהו טסטינג, זה סנדבוקס, זה לא... הכל בסדר, סתם מצחיק אותי. מה אני רוצה לעשות? נכון, נעשה פה משהו, בוא ניצור פה, גם בשביל להבין תוך כדי, למה יש לך בעצם כל מיני כאלה מובנים מראש? כי אני עושה 1,000 זיליארד טסטים על כל מיני מקרי קצה, וכשאני בונה אפליקציה אני רוצה לבדוק את ה-HTTP response request או משהו לפרטי פרטים להבין שאני עושה דברים בצורה נכונה. בוא נעשה פוסט. מה זה, מה פתחת? מה זה פוסטמן? זה אינסומניה, זה איזשהו זה מתחרה. פוסטמן פחות טוב. כן, הוא פחות טוב מפוסטמן, אבל הוא מקומי והוא לייט. אני עושה טסט 1, 2, 3, בואו נעשה טסט 1, טסט 2, אוקיי? או, בואו נהיה סבבה. דבר 1, דבר 2, זה גם בסדר. ו-3, 2, 1. יופי. יש לי את זה, נעשה לו determine. מישהו מכיר אהרוני קרמל שאני אצרף אותו, או ש... כן, כן, אהרוני אחלה, אחלה אהרוני. סבבה? אוקיי. אז, יש לי פה את הדבר הזה, ואז מה שאני רוצה לעשות זה אני במקביל יקים, בואו נעשה סאב סנריו, פארנט, סנריו, שיהיה ברור, סנריו. זה אחד, אני שנייה שומר אותו, רק כדי שאני אוכל להקים את השני. בעצם למה אני... יכול לדפלקט. כן, אני פשוט אעשה כזה דבר. נתתי ילדה. בקיצור, חוזר חזרה לפולדר הזה, או שלא. שיהיו בריאים. בואו ניצור את ה-child. אני שנייה לא ממפה כלום, אני רק כאילו מגדיר פה... איפה זה סאב, סנריו, איפה שזה סנריו. יופי. סנריוז. חזק. סנריו. כאילו זה המודול שמקבל את הקריאה כביכול. זה המודול שמקבל? לא. מה לא? זה לא המודול ששולח את הקריאה? הגיוני שזה ישלח, כן. זה... אתה שנייה. מקבל? לא, לא, אתם צודקים, המודול פה צריך לקבל, צריך להיות מודול זה, אחר. מה נעשה? בואו נעשה קריאה. מה נעשה? איזה מודול נעשה? סתם משהו שיעשה משהו. הוא יכול לקבל, זה יכול להיות וובוק או שזה, מה, זה צריך להיות משהו הכל, אחר? אני אעשה... בואו נעשה HTTP בשביל הקטע, כן. make a request. אני עוד לא נוגע פה, אני רק רוצה שיהיה לי סנריו. אבל אתה עושה ספרים, למה אתה עושה עובד קשה? כי אני רוצה להראות את האינפוט. נכון, צודק. לא משנה. נקרא לזה child. נעשה סייב. יש לי את זה ויש לי את זה. נעשה פה שנייה רפרש, כי בטח הוא לא יזהה אותו. יש לי ובוק ועכשיו אני רוצה לעשות לו run. אוקיי? עשיתי פה תהליך, אני רוצה להמשיך לסנריו הבא שלי. יש לי סנריו. זה צודק, זה run לסנריו. ויש לי אחד שנקרא child. סבבה? עכשיו הוא שואל אותי איזה דברים אני רוצה להזין לו. אוקיי? למה שי גם מצטרף. זה חשוב לו לכתוב. פה אני נתקעתי, לא הבנתי איך אני מזין לו נתונים. תשים שם וובוק ותעשה לו... אז מה אתה מצפה לקבל? זה נראה לי מה שהוא רוצה שם. מה זאת אומרת? אני יודע מה הוא רוצה, בטח. תחזור לסצנריו השני. לך בבקשה. פה למטה לסצנריו variables. נכון. זה- אה, אני מניח שזה לזה הם צריכים. זה טסט, ור אחד וור שתיים. שי, זה אתה מנסה להיכנס? השאלה איפה הוא ממופה. רגע.
אוקיי, בסדר. זה הוא. חשבנו שזה מישהו אחר. אני כבר היה לי שי בלנק אחר פעם. חזק. זה הסצנריו אינפוטס. אוקיי? בוחרים את הסצנריו, אני פעם ראשונה איתכם מגלה את זה, כי לא בדקתי, רק קראתי. אוקיי? אז יופי, עושים ביחד. עכשיו אני מפה לפה דבר אחד ודבר שתיים, ואז בסצנריו השני, המידע, אני סתם נקציב את זה כקווירי, נגיד, דבר אחד, המידע קיים פה. סצנריו אינפוטס, סצנריו אינפוטס. חזק. אוקיי? ואז אני יכול לעשות דבר אחד, דבר שתיים, ואפשר השם. להעביר פה גם ג'ייסון, אתה לא חייב להעביר כאילו רק יכול משתנה. להעביר ג'ייסון, לעשות לו פארסינג כאילו, ולרוץ משם. שאלת השאלה, אבל איך מחזירים לסצנריו הראשון? זו תשובה. זהו, הוא יודע לקבל ריספונס גם? אתה מתקיל אותי עכשיו, אני לא יודע, אבל נדליק את זה ונעשה בדיקה. שים on demand, כן? כי פה ב-on demand זה אומר שאתה מריץ אותו אתה, דרך הסצנריו אב. עכשיו אני אעשה סתם ריצה, אני רוצה להדליק את זה. רוצה לראות את זה מפה, כי זה חשוב שתראו את ה-error logging ו-reporting. נעשה פה send. בשני גם עשית? הוא לא צריך, זהו, השני נשלח, לא? בוא נראה שנייה מה קורה פה. ו-execution ID. אין לי, אני רואה שאין לי output. שיהיו בריאים. אין לי output, אבל למה שאני... לא, סתם, נגיד לי יש עכשיו סצנריו שאני מאנדיי, איזה כיף, יוצר לי כאילו מלא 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 אייטמים, אז במקום לעשות אותם בתוך הסצנריו הכולל, כל אייטם, כאילו יש לי סאב סצנריו, ואני פשוט שולח לו את כל האייטמים שאני רוצה ליצור, ואני מקבל ממנו בתשובה, הכנסתי לי ב-Webhook Response כאילו, הכנסתי כבר את האייטם שנוצר. בוא נראה שנייה, אתה עובד עם Webhook Response, כאילו ניסיתי. כי פה, בקריאה הזאת לא היה שום דבר שחזר אליי. עכשיו אני מחזיר Webhook Response, אז אם אני אטריג אותו, אני אמור להיות מסוגל לקבל משהו חזרה. ולא. לא. אולי בסוף זה חצי הגדרה. עבודה, מה? אולי יש איזו הגדרה פה. לא. לא. מה שם? בוובינר, פה, כאילו? אין לי הגדרה פה, אין רגע, לך פה. למה 200? תנסה לפתוח אולי במודול של מק, יש לנו פה איזה ריספונס. בוא נחזיר סטטוס 400, לצורך העניין, שגיאה. לא, אבל לא נראה לי שהוא מתייחס בכלל למה שאתה מחזיר שם, כי אתה לא נותן Webhook, אז למה אתה תיתן ריספונס? נכון, אבל זה כאילו בקשה לצורך העניין, בין שרת לשרת, הנה. זה שגיאה, זה מחזיר שגיאה. הוא כן הוציא שגיאה? כן. לא, scenario is not לא, activated. זה משהו אחר. לא, אני לא רואה פה, זה לא, זה. הוא עצר בגלל שהייתה שגיאה בלי error handling, אבל מה הייתה שגיאה? בלי error handling. לא, הוא רץ על 0, השגיאה על 0. למה השגיאה? כנס לשגיאה רגע. זה? כן. אין לך טריגר, אתה לא יכול להחזיר ריספונס ל-Webhook שאין לך Webhook. ספונס עושים, כן לך Webhook. אתה לא אתה יכול לא on להחזיר סתם demand ריספונס. כנראה, אתה על השעון שם כנראה. מה, הוא עבר עליהם תוזמן? לא? לא, זה לא קשור למתוזמן או לא מתוזמן, אתה לא יכול להחזיר ריספונס אם אין לך לאן להחזיר אותו, אין לך Webhook. אני בטוח שאפשר, אני פשוט לא יודע לעשות את זה. בגלל זה רציתי לקחת זמן, אז אני מוכן לקחת על עצמי להיראות כמו ילדה. חוק תמודה של הוובוק. אני רוצה לראות, יותר חשוב לי לראות את הדיבאגינג, כאילו איך אני יכול לראות שזה רץ ותהליך A ותהליך בן. שנייה. איך זה מופיע בכלל, כאילו בסבלה עצמה זה אמור להופיע כאילו A ובן. אני אמצא את זה... סאב-סנריוס, פה אתה. זה אפילו לא מסדר לי אותו ככה, אתה רואה? רגע. דווקא במה שהם שלחו מייק, היה שם גרפיקה מאוד יפה של איך הם מסדרים את זה. אופשנס, אסור, שם... לא. יש אפשרות לראות אחרת את זה. מה, סורט כזה? אין לי. לא. או שהעדכון לא פשוט רץ אצלי או משהו כזה. בגדול זה אמור להראות את זה בצורה אחרת, שזה לא מראה את זה אצלי. A ובן, וגם שרצים אתה אמור לראות את הבן רץ. קיצר, יש להם עוד עבודה. אולי יש הגדרות לטים או לאורגניזיישן שמשפיעים על זה? יכול להיות, שוב, העיקרון הוא כזה, שגם זה יכול להיות בן. אני צריך לגלות איך הוא מחזיר לאבא, ולעשות לכם את זה כמו שצריך, כאילו, חבל שנעשה חצי עבודה וילמד תוך כדי, ויפשל, ובלבל אנשים.
בוא נגיד שבוע הבא. הם לא עשו שבוע דוקומנטציה על הבא. הדבר הזה? הם עשו דוקומנטציה, אבל אתה יודע, מייק עושים דוקומנטציה, וואו, נראה לך. אני אעצור שם. אוקיי? רוב הדברים שאני יודע ממייק הם לא מהדוקומנטציה. כאילו, במיוחד בבניית אפליקציות, למרות שעכשיו עשו דוקומנטציה חדשה, אבל שיהיו בריאים. מישהו בא עם שאלה? כן, לי יש שאלה. יאללה, שאתה קדימה. גם תהנה ממנה. קדימה, קדימה. אני צריכה ליצור דף HTML, פוטובוק, כאילו עם פליפ כזה, דינמי. לא יודע, רגע, את צריכה להגיש את זה באתר, או את צריכה לתת את זה כקובץ? לא, אני רוצה שיהיה כתובת HTML שלא יישב לי על כלום, כי זה יהיה המון המון דפים כאלה, וזה כאילו, אני רוצה פשוט שיהיה לי איזושהי תצוגה בשביל הצד השני, אני לא רוצה שזה יישב על שום אתר, כאילו, אני רוצה פשוט HTML. תמונה כל דף? מה? כאילו, אני מביאה PDF. כמה עמודים ה-PDF? בעצם שזה יהיה כאילו ספרון שאפשר... פליפ, כן, כמה עמודים ה-PDF? 20 עמודים. ה-PDF מוכן? כאילו, בסצנריו עצמו כן, אבל כאילו עכשיו אני עוד בודקת היתכנות להבין איך אני עושה את זה, אז יש אפליקציה שאני שיחקתי איתה, שאת מעלה טמפלט של PDF, ואז אחר כך ב-URL את אמורה לשנות את התמונות כאילו. כן, אז זה מה שאני בעצם מנסה סוג של ליצור לבד. כאילו לא בדיוק אותה פונקציה, אבל כאילו אנשים יהיה להם טמפלט של פוטובוק, הם בעצם, הם שולחים אליי בוואטסאפ תמונות, ואז כאילו אני רוצה לתת להם, בואו תראו איך הפוטובוק שלכם ייראה. יש לך פה API לזה שאני רואה. כמה הם עולים אבל. לא הרבה כסף. $4 לחודש, ממש בקטנה. כן, בקטנה. יש פה איזה API שנקרא Hey Zine, סליחה, זה ככה זה כתוב, לא בעברית. רגע, אני נותן לך את התיעוד בצ'אט. כן, תודה. סליחה. בגדול אומרים לך, תני כתובת לקובץ PDF ותגידי לי איך את רוצה את זה, וזה מייצר לך את זה. אוקיי, מגניב. או שיש לך ב-UI שלהם לעשות upload, אז תוכל לראות כאילו איך זה עושה upload, אבל נראה לי שאת צריכה להגיד לו נגיד אוריינטציה מימין לשמאל ולא שמאל לימין כאלה. כן, אבל זה נראה כאילו בדיוק מה שאת רוצה. מגניב. בגדול היה חיפוש PDF to flipbook רווח API. בדיוק. אוקיי, אני כבר מחפשת בקלוד, אני כבר לא בגוגל, אז... אז אם שכחו שיש אינטרנט שלם והכל לא רק AI. כן. לי שאלה בקשר לזה, אייל. נו. יש לי לקוח שהוא סוג של מסעדה, אנחנו צריכים, לצורך הדוגמה, כל הזמנה לייצר PDF, או לכל ההזמנות שיוצאות מחר, לייצר PDF למדפסת דפי מדבקות, שלכל הזמנה נגיד יש 10 מדבקות זהות, שהן בגודל 10 סנטים על 10 סנטים. אוקיי, מה הבעיה? אם יש לך מדפסת, יש לה מדפסת, היא צריכה לקבל את ה-PDF. עכשיו נשאלת השאלה איך אני מייצר את המדבקות, PDF של למה 10? PDF? לא הבנתי PDF, למה? כי הוא רוצה בלחיצת כפתור להדפיס את כל המדבקות של מחר. איזה מדבקות? אבל ה-PDF, כאילו המדבקות ב-PDF? כן, זה מדבקות בגודל 10 סנטים על 10 סנטים, שם אייל, טלפון של אייל, וחמש עשיתי מדבקות כזה דבר כאלה 10. עם API טמפלט ועם print node. בדיוק. הבעיה ה-API היא טמפלט, להפריד את המדבקות להדפסות בודדות, זה האתגר שלך, אם זה הכל מרוח לך על דף. אתה לא שולח ככה, אתה שולח one... הוא רוצה בבלק אחד, הוא רוצה את כל 100 במכה. זאת אומרת, בעיה, אבל אתה אמור לשלוח את זה ב-100 אימיילים, או כן. ב-100 קריאות, או באגרגציה של 100. אבל זה לא אוקיי. אחד. עכשיו נשאלת השאלה, הרי ה-API טמפלט שדיברת, עסקה, זה בעצם API טמפלט, יש לו PDF של 100 עמודים. מה קורה אם יש רק 80 הזמנות, או 8 הזמנות שאני צריך 80 דפים? לא, אז אתה בעצם עושה את זה דינמי, כאילו, יש לך
ברקוד אחד, וכל פעם שכאילו אתה שולח עוד משהו דינמי, הוא כאילו ייצור עוד טמפלט, כאילו עוד PDF, אוקיי? וכמה זה עולה הסיפור הזה? כי הם לא זולים. יכול להגיע נכון, שתדע שאני עכשיו מנסה את קנווה, אולי זה גם יהיה לך פתרון. שאנחנו מדברים על 100, אנחנו מדברים פה על $70 בחודש. זאת אומרת, זה מה שזה הולך להיות. שזה סכום לא קטן. שאלת שאלה של כמה זמן הוא משקיע בזה עכשיו. זה לא העניין הזה. אתה לא רוצה, אתה יודע, היום CRM אתה מביא ב-$200, אז רק על הפיצ'ר הזה $70? אתה רוצה בסופו של דבר שיבוא אותך משהו בקוד, אין לי בעיה. זו השאלה. מה החלופה? מה עושים אם לא עושים את זה? כרגע לא עושים את זה. כן. מה כרגע? $70, אבל כמה אתה מקבל? זה נראה לי כמו משהו שאפשר באיזשהו קוד פשוט לעשות את זה, כאילו. בוא, בסך הכל יש פה תמונות, אתה מביא הרי 20 תמונות, הוא מחזיר לך PDF ככמות התמונות, כפול כמה פעמים שאתה רוצה כל תמונה, ולהביא לך PDF סגור. זה לא נראה לי משהו מסובך. שמע, אני השתמשתי בזמנו במוצר שיוצר PDFים, וכשאתה רוצה שה-PDF דינמי, זה מה זה כאב ראש? עכשיו, תודה. לא, אני אומר לך דוגרי, עכשיו בקטע כלכלי. אז המוצר עצמו עלה $10-20, לא זוכר משהו כזה, אבל הזמן שאני הייתי צריך בשביל לערוך את הטמפלטים ואת הזה, וואלה, $70 לחודש זה כסף טוב. טוב, אולי בסדר. תעשה את זה בגוגל דוקס, הכי פשוט. ואז זה לא עם ברקוד, אבל זה יצא לך PDF. גם גוגל דוקס יודע לעשות ברקוד לדעתי. אני לא צריך את הברקודים, אני צריך את השם, טלפון וסטור. שם וטלפון, שיהיה על כל פריט, על כל עוגה, שהמוביל ידע מה הוא נותן למי, שלא יפדיחות. אז תעשה בגוגל דוקס, זה הכי יש בכלל את השלב של ה-PD, אני לא מצליח להבין את כל הפלואו של מה שאתה עושה פה. יש עכשיו הזמנה נגיד של משהו? יש 10 הזמנות למחר, אוקיי. צריך לכל הזמנה לייצר 10 מדבקות זהות, בשביל למדבקות הדוגמה. האלה, מה יש על המדבקות האלה? יש איזשהו ברקוד יהודי? לא, יש שם וטלפון. מה בכלל שם? האורז של כל העוגות שם על כל עוגה שמוזמנת לאותו מפעל או לאותו מקום. מדבקה, אז זה איפה הכל. פה ה-PDF? למה יש פה PDF בכלל בתוך כל כי הפלואו הזה? המדפסת מדבקות צריכה PDF לקבל. למה, היא לא לא יודעת נכון. לקבל, רגע, היא לא יודעת לקבל דוק? וורד? ברור שהיא יודעת. ברור שהיא יודעת. כן. כן, אבל המדבקה היא 10 סנטים על 10 סנטים. תעשה נו, את אז זה. בדוק, אתה יכול ברור. במודול אחד להעביר את זה ל-PDF בתוך דוקס. מילא 10 סנטים על 10 סנטים, אתה יכול לשים ברוחב רק שניים. אתה יכול לשים ברוחב שניים. רגע. אבל למה אתה לא מכין לך טמפלייט המדפסת עם משתנים? גודל 10 סנטים או שהיא מדביצה זה מדפסת טרמל כזאת, נו, שיוצא לך 10 סנטים על 10 סנטים, נו. זאת אומרת, מדפסת היא מדפיסה בודדות. נכון. זאת אומרת ש-PDF כולל מדבקה בודדת ואתה אמור לשלוח אותו 10 פעמים. לא אמור להיות PDF אחד עם 10 עמודים. בגודל 10 על 10. מה? לא הבנתי את האתגר, סליחה אופיר. אבל אין סיבה, אתה כפית את זה עכשיו, אין סיבה. לא נכון. אתה יכול לשלוח את זה 10 פעמים, מה הבעיה? מה זאת לשלוח את זה 10 פעמים? למה ליצור דף עם 10 מדבקות במקום לשלוח את זה אחד 10 פעמים? כי יש לך 10 הזמנות או 20 הזמנות באותו יום. אז תשלח 500, מה זה משנה? אז מה, תעשה פרינט, כאילו קובץ, הוא קובץ, רוצה- קובץ. הוא לא רוצה, הוא רוצה קובץ אחד, הוא רוצה הבן אדם לבוא. גם אם אתה שולח לו 10 עמודים, זה מה שהוא עושה. אתה סתם מסתבך על הרעיון של כמה אני לא, אני לא מסתבך, אני יודע בדיוק מה צריך לעשות. לא, הוא צודק, כי השליחה להדפסה ידנית, הוא רוצה לשלוח קובץ אחד ולא 100. למה שליחה להדפסה היא ידנית? השליחה להדפסה היא גם צריכה להיות דרך API. זה בדיוק היא מה לא ש- צריכה להיות ב-API, אתה גם לא טועה. עושה את זה. אתה גם טועה, כי מדפסת מדבקות באמצע הדרך יכולה להיגמר לה מדבקות אחרי 100 מדבקות, כי הגליל מדבקות הוא 500 מדבקות. מה נראה לך, אתה היחידי שקורא לו? אתה היחידי שיכול לקרוא לו? זה זרון, אחי. אף אחד לא חשב על זה בחיים. לא נגמר הנייר אף פעם. תראה, מה אחי, המכונה אומרת לך שהעבודה נתקעה, יש קיו של הדפסה. נכון, אז מה אתה מציע? אפשר אפילו אוטומטית להגיד לו לשלוח SMS לבן אדם שנגמר הנייר. כאילו, מה, אתה אמיתי? טוב, בסדר. אז מה אתם מציעים? מה אתה פרינט נוד. קח פרינט נוד, חבר אותה למחשב שמחובר למדפסת. שלום על ישראל, אתה עובד מולה ב-API. טוב, מצב שאתה בכלל לא צריך דוק. יש מצב שהוא מקבל טקסט.
לא, 10 על 10, אתה רוצה לעצב את זה יפה. אתה בטוח יש אופציה של זה 10 על סטיקר 10. שהלקוח רואה, אתה רוצה שזה יראה כן. טוב, הוא שם לוגו שם, כן. עניינים, וזה, הכל בסדר. בסדר, אל תתנסו עליי. טוב. אבל כן, אתה יכול לעשות את זה, גם לטפל בקטע שנגמר הנייר. עכשיו אני חייב לבדוק פרינט נוד. חכה שנייה. פרינט נוד. אבל עזוב את זה, גם או פייפר. בימינו יש כבר, בימינו, כבר 30 שנה, זה לא איזה משהו חדשני מה שאנחנו מתארים פה. קיצור, כן. Out of paper. חייב, מה? קיצור, חייב להיות, אין מצב שהם לא חשבו על זה, אין סיכוי. אם אתה אמיתי, אני הייתי עובד כשהתעסקתי בשילוחים של אמזון וזה, היינו במחסן, היינו מדפס מדבקות, אתה יודע כמה פעמים נגמר לאדיו, נגמר לניירות? ברור. הכל מחכה, הוא מצפצף אותך, בי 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 בי, אתה מחליף את הנייר, סוגר הזה, עושה קליק ונגמר, ממשיכה לעבוד. ברור. מה זאת אומרת? אתה יודע, אני התחלתי את העסק שלי, כי היה לי 700 חבילות לשלוח בחודש. למה הגעתי לאוטומציה? נו. אז הנושא של מדבקות הוא מוכר לי, וידוע. אבל ברגע שיש 10 הזמנות, שאתה רוצה 5-7 מדבקות זהות, צריך לחשוב פה, שלא יהיו פשלות, שלא יהיו פדיחות. כי טעויות כאלה עולות הרבה כסף. קל לצחוק ולהבין, אבל לא הרסתם בחיים כנראה 700 חבילות או 100 חבילות. הרסתי הרבה יותר, אבל אני לא יודע למה אתה חושב שכאילו זה בכלל אישו, כאילו מה לא נכון במה שאמרנו? כי בסופו של דבר, הנציג של אותו אחד שמכר את המדפסת מדבקות אמר, תשמע, הכי טוב זה PDF, תביא PDF אחד, ידפיסו, יסיימו סיפור. אז זה כמו ואין להגיד, מקום התנאי של יותר. בזק בא אליי הביתה, התחבר לאתר של בזק, בדק בדיקת נראות, וראה שהמהירות גיגה. מה אתה רוצה? טוב. אתה מצפה ממנו לדעת איך ה-API של המדפסת עובדת? או איך היא עובדת בתקשורת? לא אמרתי על API, אמרתי על... הוא יגיד לך PDF כי הוא רוצה שלא תציק לו, שהכל יעבוד. הוא יודע איזה עובד, הוא אומר לך PDF. אנחנו רואים לך שאם אתה עובד עם פרינט נוד, ואתה מתקשר מול המדפסת ב-API דרך פרינט נוד, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אגב, אתה יכול לשלוח את מה זה כעבודת הדפסה בודדת פר הזמנה, ואתה אומר לו, תדפיס 10 פעמים, בדיוק. אז העבודה היא עבודה אחת. אז זה לא שכאילו, אתה מפחד שכאילו מדבקות יצאו לך אחד מעורבבת עם השנייה. לא, לא אמרתי את זה. נכון, הוא יכול להדפסה אחת 10 דפים פשוט. כן, תגיד לו, תעשה קופי כפול 10. אני אגיד לך למה אני לא רוצה להשתמש בפרינט נוד. Mm-hmm. כי אני צריך לתחזק את זה אחר כך. לא בא לי משהו לתחזק. בא לי משהו, הלקוח מקבל קובץ, קח תדפיס. הפרינט נוד, תמיד יהיה לנו תקלת תקשורת במשרד, תמיד משהו במדפסת יראה שגיאה, וצריך לתחזק את זה. אז רגע, אופיר, אבל יש פתרון, אופיר, למדפסת יש פרינט פרום אימייל? אני גם לא רוצה להתעסק בזה. אני רוצה PDF, הלקוח קיבל PDF וזהו. תחשבו, זה נכון, אם אתה איש אוטומציה ויש לידך, אתה רואה מר API, הכל סבבה, תודה לתחזק את זה לבד. אבל תחשב על מצב שיש לך 11 בבוקר, צריך לייצר מדבקות, המדפסת הזאת לא עובדת, משהו בפרינט נוד, הכרטיס אשראי לא עבר, אכלת אותה. מה קורה אחרי 2 דקות? מתקשרים אליך בבהלה, אני לא רוצה להיות שם. רגע. מקבל את מה שאתה אומר. אוקיי, צריך פולבקים. במקביל לעבודת הנפסה שאתה שולח לפרינט נוד, אתה שולח להם למייל, לאיפה שזה קובץ, אגב בודד, לא חייב, תחשוב עכשיו מ-PDF בודד, אתה יכול להדפיס אותו כפול 10, בקונטרול P, פשוט, לא עכשיו סיבוכיות, אתה פשוט אומר לו תדפיס 10 פעמים את העמוד. זה אופיר, סבבה אני פעם שמתי ברקוד, אופיר, אני פעם שמתי ברקוד שכזה מאחורי הברקוד היה טופס פילאוט עם כל הדברים, ואז היה אפשר לוודא בדיוק שהתמונה תואמת, שהכל תואם, ואז זה באמת הביא איזושהי ודאות כאילו לבעלת העסק שהיא לא טכנולוגית בכלל, והם גם יכלו לתפעל את זה לבד במידה ואין זה, אז כאילו הם פשוט עשו את הסדר והדפיסו את הברקודים מאיירטייבל. טוב. pages per sheet, לא? יאללה, לא משנה, נסתדר, תודה. אין קופי. קיצור, אתה יכול לשלב תהליך של הדבר הזה עם פולבק, זה מה שאני הייתי עושה. כאילו, או, ברור לי שאתה לא רוצה כל החיים שלך לתחזק את זה, תן איזושהי תמיכה מוגבלת להתחלה, עד שזה עובד כמו שצריך. ואז, אתה יכול לתת לו כאילו עלות אני אגיד לך מה, שוטף. יש לי פרויקט שעשיתי
מלפני 3 שנים לעסק שמוכר מאות חבילות בחודש, ועשינו פשוט HTML בתוך דף A4, הוא מדפיס במדפסת A4, אתה יודע, דפים כאלה מחולקים. זה עובד טוב, מצוין עם Cloud Convert, שנים לא נגעתי, לא תחזקתי. זו המטרה שלי כאיש אוטומציה. המטרה שלי לא לתחזק את הדברים האלה. זה לא מסוג השירותים שאני חושב שאני אוהב, בטוח גם לא אתם. ואני אוהב שאני עושה משהו פעם אחת, וטוב, גם אם הוא לא מושלם. אנחנו בסופו של דבר צריכים לספק מוצר שיעבוד וכמה שפחות תחזוקה, למרות שיש כאלה שבא ויגידו, תשמעו, אנחנו בסופו של דבר עושים כסף מתחזוקה, שמה הכסף. אני לא חושב כך. ולכן אני מעדיף כמה שפחות חיבורים, כמה שפחות עניינים, והלקוח יעבוד אולי עוד עם כמה קליקים. עכשיו ברגע יש לך מדפסת מדבקות בבית ואתה אורז לבד, אז אני מסכים, צריך לעשות את הפרינט נוט, צריך לעשות הכל, לתשאל, לשחק, אתה יכול לתחזק את זה לבד. אבל ברגע יש לך 20, 30, 40 לקוחות, אלפי סנריום שבנית, אנחנו צריכים לשאוף שיהיה כמה שיותר פולבקים, כמו שעמית אומר, וכמה שפחות תחזוקה, שהראש שלנו יהיה פנוי להתעסק בלקוחות חדשים ופרויקטים שירוויחו לנו יותר. זו הנקודה. זהו, זה בחירה. אני לא הייתי נותן לו לעשות דברים ידניים. כאילו, אם יש אופציה לעשות את זה אוטומטי, ולהגיד לו, לתאם ציפיות, ולהגיד לו שדברים עלולים ליפול, אם לא תשלם. לא, הידנית זה כשהוא יעשה את המינימום, יקבל לינק, ישלח להדפסה וזהו. אבל אני צריך להביא לו את הלינק בצורה עובדת, כמו שצריך. זה השקפת העולם שלי. אופיר, אבל יש לי פה דווקא נקודה עקרונית, כאילו, אני חושב שזה דווקא נושא חשוב. כאילו, אתה אומר, פרינט נוט זה טוב לעסק ביתי, אבל זה בדיוק הפוך. דווקא ככל שהעסק גדול יותר, וככל שאתה, כאילו, בעל עסק שאתה מטמיע לאוטומציה, אחד הדברים הטובים והמלחיצים שמגיעים מאוטומציה טובה, זה שהעסק גדל. פתאום יורדות כל מיני מגבלות וצווארי בקבוק משתחררים, ופתאום לעסק יש יכולת לקבל סקייל הרבה יותר רציני ממה שהוא קיבל קודם. וחלק מהאחריות שלנו כאנשי אוטומציה כמובן זה הרי לבנות לאיפה הוא יהיה עוד חצי שנה ושנה ולא איפה הוא יהיה היום. אז אני אומר, דווקא ברגע שבן אדם גדל ואתה צריך לרוץ, ואני הייתי עובד במחסן אחי שכאילו מקבל מאות הזמנות של אמזון כל יום והיינו צריכים להדפיס בכמויות ולהדביק זה. לא היינו יכולים לעבוד אם המדפסת לא הייתה עובדת לבד. המדפסת הייתה עובדת לבד. כשאני הייתי מגיע עם המוצר מלוקט מהמחסן, המדבקה כבר מוכנה. כי אני קיבלתי במחשב אחד את ההזמנה והלכתי ללקט אותה, והמדפסת עבדה וכבר הכינה לי את המדבקות, ורק הייתי צריך למצוא את המספר הזמנה מכל המדבקות שיצאו שם. אז גם את זה, תראו, כשאתה שולח אלפי חבילות במרכז אחסנה של זה משהו אחד. כשאתה אורז אוכל זה משהו שונה. אתה מבין? אתה צריך לעשות את ההתאמות לכל לקוח, זו דעתי. עכשיו, גם הפתרון של פרינט נוד הוא מושלם, לא ללקוח הזה. ואני חושב שגם השלב שאתה מטמיע ללקוח אוטומציה, יש הרבה פעמים שאתה צריך לעשות את זה בשלבים ולא מ-0 ל-100. אין בעיה, אז למה בעצם יש לך בעיה עם גוגל דוק? מה הבעיה עם הפתרון? לא אמרתי שיש בעיה עם גוגל דוק. זה אחלה, נשמע שזה... HTML עם אגרגציה שאתה עושה כאילו כמה מוצרים שיש, בונה את ה-HTML אחד ו-create doc from HTML. לגמרי, יכול להיות. נראה לי שזה שם הפתרון. כי אז הוא יודע להביא לי גם PDF, ואז אני די סגור. אופיר, מה הכמויות שאתה צריך? כמויות, זה כמספר ההזמנות ביום זה בין 5 ל-20, כפול 5 מדבקות או 10 מדבקות לכל הזמנה. אתה מדבר על 100. לא, אבל זה דף אחד כאילו. זה לא דף אחד, זה כאילו, יש לך 100 מדבקות או 150 מדבקות, אבל זה דף אחד לכל הזמנה לשאלתך. אתה מדבר איתי בפרטי. טוב. טוב. מישהו בא עם עוד שאלה? לי יש שאלה, אני מנסה במקביל גם... סתם, זה פשוט תהליך שלא נגעתי בו מלא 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 זמן, אז יש שם בלגן כי התעצבנתי ממנו, אבל ננסה בכל זאת. טובים שביותר, רגע, אני אפתוח, יש לך שיתוף. סבבה. אתה גם רוצה לשאול שאלה? שאני אזכור. כן, האמת שנייה, אני רק רוצה לדעת אם אני כבר פספסתי את זה, נראה לי היה דיבור פה היום על התת סנריואים, נכון? כן, אני עוד לא, אני הבטחתי שיהיה השבוע, אני לא הספקתי לעשות לזה מעבר כמו שצריך, אני אעשה מעבר כמו שצריך, הדרתי בהתחלה קצת, בלבלנו קצת, בגדול,
יש בהתחלה של הוובינר הזה הדגמה של איך עושים את זה, רק צריכים להבין כמה דברים, אני צריך לתגר על עצמי לפני שאני ממש מלמד אנשים אחרים על זה. כן, כן, לגמרי. אוקיי. אפשר רגע לומר רגע משהו על אופיר וזה. אני חושבת שהרבה פעמים כזה יש כאילו תהליכים שאחרים עשו ואנחנו עדיין לא, וכאילו אנחנו באים עם איזושהי חוסר ודאות לגבי זה, וזה תמיד קורה וזה בסדר גם כשאתה הרבה זמן בתחום וגם כשאתה לא, וכאילו נראה לי פשוט העניין כזה שהצחוק סביב זה כזה קצת לא, לא נפגעתי. פוגע. אני הגעתי לעולם הזה, לעסק שלי, שהיה של משלוחים של כמה חנויות eBay ואמזון. עשיתי גם פרויקטים בנושא הזה. אם אתם חושבים שנפגעתי ממש לא, להפך, אני לא, באתי פה לחפש אני פתרון. לא אומרת את זה עליך, אני אומרת מכירים באופן כללי, כאילו את אופיר, והוא מכיר את כל הדפיקות שלנו כבר 7-8 שנים, אז... סבבה, אני פשוט רוצה רגע לנרמל את זה, שכולנו כאילו, יש לנו איזושהי חוסר ודאות על הרבה דברים, וזה סבבה. לא, יש לי אני ודאות. רוצה להגיד יותר מזה, אני מגיע ללקוחות היום, שאנחנו מגיעים ללקוחות גדולים, אומרים לי, יש לנו API של מערכת שבנה סרגי לפני 20 שנה, זה כתוב בברייל, תתחבר לזה. בסדר? אז אני חי בחוסר ודאות אחד גדול, וגם עמית. וזה חלק מהעבודה הזאת, כאילו, כי אתה מקבל דברים שאתה לא יודע איך לעשות, אתה מגלה אותו. אוקיי, ברור, כולנו, אבל כאילו אני פשוט אומרת, זה כאילו אנחנו כולנו שם, אוקיי? זה כולנו נורמלי, וכאילו אם כאילו אנחנו נצחק על זה, אז זה כאילו זה סתם חבל, כי זה כזה סתם כזה סותם פיות, אז כאילו... חלילה, הכל פה בצחוק וברוח טובה, ואין מה זה, אנחנו אף פעם לא צוחקים על אף אחד פה. יותר צוחקים עליי מאשר, או על עצמי, מאשר... לא, ברור לי, אני רק רציתי לנרמל, זה הכל. רוב החצים מופנים אליי בקביעות. תמיד זה כאילו לפה. כן, מסכים. קטן עוד עוז בהתחלת ההסבר. קדימה עוז. יאללה. אז ככה, סתם נחבר אתכם שנייה רגע לתהליך, מה אני מנסה לעשות כאן. ניסיתי לייעל קצת את השאלון אפיון שלי, אוקיי? ובעצם יש לי כאילו שאלון מאוד מאוד ארוך ומתיש, אני אוהב להתיש את הלקוחות שלי לפני, זה חלק מהאסטרטגיה. בקיצור, איזשהו שאלון אפיון ככה מאוד מאוד ארוך, בסופו של דבר רציתי להכניס אותו לאיזשהו טמפלט כזה בוורד, ולשלוח אותו ללקוח שיהיה לו את זה גם, כי הוא עובד עליו קשה, שיהיה לו את זה בשבילו. עכשיו, מה הקטע פה בעצם? יש כאן כמה דברים, יש פה שני דברים עיקריים, שבעצם הם דינמיים. זה כמות המערכות שהוא השתמש בהם בעבר, או רוצה להשתמש בהם, אוקיי? וכמות המוצרים שיש לו בעסק, זה בעצם שאלון פילאוט, אז על כל אחד מהדברים האלו הוא יכול להכניס באופן דינמי מספר משתנה של זה. אז בעצם מן הסתם הלכתי לוורד טמפלט, כי הוא היחיד שיודע לייצר טבלה דינמית כזאת של כל המוצרים, או טבלה דינמית של כל המערכות. איפה הבעיה שלי? יש לי שתי טבלאות דינמיות כאלה, בתוך ה-Word Template, ואז בעצם, אז מה קורה פה בעצם? אני מקבל את זה מפילאוט, אני שולף את הרקורד מ-Airtable, מוריד את הטמפלט שלי מ-OneDrive, ואז יש לי פה בעצם שתי טבלאות בת, אחת של מוצרים, אחת של מערכות, שכל אחד מהם אמורה להיכנס לתוך טבלה בתוך ה-Word Template בסוף. ופה אני מסתבך, כי בעצם הטבלה הראשונה נכנסת אחלה, ואז מה קורה? את הטבלה השנייה, בגלל שכמובן, שאני יכול לשים פה אגרגטור וזה וזה, אבל אם אני אשים פה אגרגטור, אני לא אוכל לקבל את הנתונים, כי הדבר הזה הוא אגרגטור בפני עצמו. כן. אז מה קורה? הוא בעצם כאילו, את הטבלה הראשונה הוא מכניס כמו שצריך, ואת הטבלה השנייה הוא מכניס 4 פעמים, כי זה רץ 4 פעמים. כן, התשובה היא להשתמש בסט וגט וריאבל, כאילו, כי אתה צריך פעם אחת לעשות את התבנית של הטמפלייט, ויש לך פה אחד שעושה איטרציות, אני הייתי מפריד את זה. קודם כל הייתי מסתכל על הרי זה מקבל אריי, נכון? המייקרוסופט... אבל זהו, אני לא יכול לעשות לו סט וגט וריאבל, כי הוא חייב, זה הדבר הזה, הוא אגרגטור. הוא חייב לקבל מערך. עכשיו, אני לא יודע אם הוא יודע להתמודד... וריאבל גם יכול להיות מערך, זה מה שאני רוצה להגיד. כן, אבל הוא צריך לקבל לא רק מערך, הוא צריך לקבל בנדלים, כאילו. זה מייצר לך בנדל אחד. אתה עושה מערך ואז אתה עושה איטרציה, כאילו, איך שלא תסובב את זה, בגלל המבנה של הדבר הזה, הרי מה שהייתי עושה, זה עושה, כאילו, סתם בשביל הסדר... זה מה שאני טועה, כאילו, אם היית נגיד עובד, ישר שהראית לי את זה אמרתי גוגל דוקס, כי גוגל דוקס... לא, אבל גוגל דוקס לא יודע להתמודד עם הטבלאות האלה. הוא לא צריך. הוא יודע אם אתה הופך את זה ל-HTML. ל-HTML כן, אבל זה נראה רע. לא נראה טוב. מבין? אבל נגיד אתה רוצה לעבוד עם זה,
מה שהייתי עושה, זה פשוט עושה פיצול שומר את זה בתור variable. כי הרי אוקיי. מתוך המודול 51, אתה צריך בנדל אחד, נכון? ומתוך מודול או שלא. מה יוצא לך? לא, זה הקטע, שמכאן אני מקבל 4. מספר דינמי של בנדלים, ומפה אני מקבל מספר דינמי של בנדלים. אוקיי, פה נגיד קיבלתי עכשיו 2 בנדלים, כמובן זה רץ 4 פעמים, ופה קיבלתי 4 בנדלים. אז בטבלה הראשונה יהיו 4 שורות, בטבלה השנייה יהיו 2 שורות. אוקיי, אז מה שאתה צריך לעשות, זה... אתה צריך לעשות איזושהי אגרגציה לכל אחד אחרי כל שלב, ובסוף, בענף האחרון, לעשות איטרציה. כן. אבל אם אני אעשה איטרציה, הוא יחבר לי את כולם לטבלה אחת, זה צריך להיות בשתי טבלאות נפרדות. הוא לא יחבר אותם לטבלה אחת. אז איך, בוא נראה שנייה מה. שליטה שנייה, אני אכנס שנייה להסתכל איך זה בנוי פה. רוץ על זה. סקרן. הוא מקבל בנדלים, זה אגריגטור. כן. עכשיו בעצם יש לו משתנים קבועים, דינמיים, שהם לא בתוך טבלה, ואם תגלול למטה תראה את כל הטבלאות. אוקיי, וואי, יש לך פה הרבה משתנים. יש לי פה מיליון משתנים, כן. והנה פה הטבלאות, זה טבלה אחת. אין בעיה, אני רואה. מה שאני אומר זה שיש לך בחירה של שתי דרכים to go about this. כאילו, יש מצב שכדאי לך לעשות פשוט map, אתה מבין? כאילו, value זה mappable. נכון. לא, values, אני לא יודע אם הוא מאפבל. נראה לי שלא, לפי מה שאני רואה פה. לא, לדעתי הוא לא מאפבל. רק כן. כל value בפני עצמו הוא מאפבל. שנייה אחת, אני אעשה לך פה clone כדי שאני לא אגע לך בקיים. בוא נעשה כזה דבר. יש גם 200, תפתח חדש. לא, יש פה עשרות, כן. פיין. זה. כן, זה. עכשיו זה כל הכיף של המודול הזה שהוא אגרגטור בפני עצמו, אבל אני... אין דבר. איזה באסה. לא, אי אפשר. יש במייקרוסופט וורד make an API call? לא שראיתי. יש, אבל זה... פה... לא, אני יכול לעשות לו HTTP רגיל, אבל לא ראיתי שיש לו Make an API call, אז פשוט לשלוח לו בקשה. אתה מבין איפה אני חותך? כן, אני מבין לאיפה אתה חותך, אבל זה אומר שאני צריך לבנות את כל ה... אתה מזין לו דאטה, זה לא API. זה לא כמו גוגל דוק שניגש לתוך הדרייב. זה פה הוא מקבל דאטה. הוא מקבל דאטה והוא עושה עליה אגרגציה גם בתוך הזה. מייקרוסופט וורד. מייקרוסופט וורד. הנה שם. לא, הטמפלט, אני לא רוצה את הטמפלט. סופט וורד. אין? זה מה יש פה. באמא שלהם? כן. המצב זה קשה. עוז, למה לא עם גוגל דוקס? זה פשוט לא ייראה טוב, זה פשוט ייראה רע. אתה יכול לעצב את זה איך שאתה רוצה. כן, אבל צריך לשבור את הראש על איך לעצב את זה. פה פשוט יש לי כבר טמפלט מוכן של וורד, אבל כן. בוא נגיד אם לא, אז אם זה לא אפשרי פה, אז כן. אני ניסיתי להגיד, אוקיי, אולי אני יכול לקחת כאילו, ליצור את הטמפלט עם טבלה אחת, ואז לערוך את זה עם טבלה נוספת, אבל לא הצלחתי לעשות את זה. פה יש לך... מה לגבי לייצר מסמכים נפרדים ולאחד אותם? גם אופציה. אבל אם ככה נראה לי אני כבר מעדיף לעשות את זה ב-HTML בגוגל דוקס. HTML בגוגל דוקס לא ייראה לך טוב כמו הטמפלט בוורד. שנייה. זה בטוח שלא ייראה טוב כמו הטמפלט בוורד. אני רוצה לעשות לך פתרון. זה לא תלוי בזה. סליחה. זה לא תלוי בזה, אני רואה. לא תלוי בזה. הם יכולים להיות בנתיבים נפרדים של הראוטר. אין בעיה שהם יהיו בנתיבים נפרדים. הבעיה היא של איך אחר כך תאחד את כולם בסוף. מה הבעיה? set וגט. שנייה. לא, set וגט, אבל... טוב, ניסיתי את זה, אבל בוא נזרום על זה. מה שהייתי עושה, אני רוצה פשוט לשכפל את זה כדי שאני אוכל לא לגעת. שכפל אין בעיה. רגע, בוא נעשה כזה דבר, לצורך העניין. מה, העכבר שלי... רגע, שנייה, תביא, אני אעשה את זה רגע, תן לי לשכפל את זה רגע. בסדר. סבבה. מה שהייתי עושה זה משהו כזה, אוקיי? עושה, מפצל את זה. נוציא אותו שנייה החוצה מפה, שיתנתק. מפצל את זה. שם ראוטר. אוקיי, עושה כזה. ועושה פה אחרי כל אחד מהם. נכון. אחר כך, בפיצול השלישי של הדבר הזה, אתה עושה, רגע בוא נעשה את זה מסודר.
לא, אל תעשה... מה? אני לא לוחץ על סידור, אני פשוט מביא אותו לפוזיציה, אל תדאג, אחרת הוא ישבש לו את כל הנראות פה. get variable על מה שעשית בראשונים? set variable, כן. שהset variable הזה, אנחנו צריכים להגדיר אותו בתור... כי אין פה משתנה אחד יש לו, לא? בעצם לא, יש לו כמה משתנים. אתה צריך בעצם, אוקיי, מה שהייתי עושה... לא, אני יכול לשים לו ג'ייסון, כאילו אני יכול לקחת את זה ולהפוך לו לג'ייסון. הייתי עושה כאילו create JSON, אוקיי? ויוצר לו דאטה סטרקצ'ר, אוקיי? זה הדרך הנכונה לעבוד. אתה לא חייב, אתה יכול לעבוד נכון. hardcode, פשוט לעשות פה כאילו את הג'ייסון אם בא לך. לא, סבבה, אני אעשה לו ג'ייסון. הקטע שלי זה... או לא יודע מה, אתה יודע כבר מה, רקורד אחד, כן. סבבה? ופה אתה עושה לג'ייסון שלך מה שאתה רוצה, בלה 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 בלה. הבנת את העיקרון? כן. נראה לך את המבנה? לא, אבל הקטע הוא זה בסוף איך אני מחבר את הדבר הזה. כי לעשות את הזה, זה החלק הקל. עשית את זה, סבבה? עכשיו פה אתה עושה get. שורה. הבנתי אותך, יש לך שתי אגרגציות פה. יש לי שתי אגרגציות, הוא לא יודע לעשות שתי אגרגציות ביחד, בגלל זה לא יעזור אם אני אעשה את הגט הזה. ולכל אגרגציה יכול להיות מספר דינמי אחר שונה של מערכים. יכול להיות אתה לא יכול לבנות את זה ב-Airtable? אתה לא יכול ב-Airtable ליצור את זה כטבלה אחת ואז לקרוא את זה פעם אחת? לבצע את המיזוג של הטבלאות בתוך Airtable ואז לקרוא טבלה אחת לתוך... יש לזה שימושים אחרים גם, זאת אומרת, אז זה בכוונה מופרד לשני טבלאות, כי יש לזה שימושים אחרים גם, ושם אני צריך את ההפרדה בין הטבלאות, וגם המבנה נתונים הוא שונה, זה לא אותו מבנה נתונים, גם הטבלאות נראות אחרת במסמך הסופי. עוז, מה אם אתה תעשה את הדבר הזה בקוד, ופשוט בוא נגיד תביא לו אגרגציה אחת? אבל אני לא יכול להביא לו אגרגציה אחת, כי אני רוצה לייצר פה שתי טבלאות שונות. בטבלה אחת יכולה להיות... הבנתי אותך. בטבלה אחת יכולה להיות... אתה צריך לייצר פה, יש לך פה שתי דברים שיוצרים לך מולטיפל בנדלס, והוא יודע להתייחס רק לאחד. בדיוק, זאת הבעיה שלי. ובגלל שאין פה make an API call או map, אז אין לך אפשרות לעשות את האגרגציה במקום חיצוני, ופשוט לשים פה את המערך. נכון, הוא חייב לקבל את המערך מפורק, והוא מחבר אותו בעצמו. ההצעה היחידה שאני יכול לחשוב עליה... זה לעשות שניים כאלה ולהשתמש בקלאודינרי או משהו כזה. כדי לחבר אותם לזה. כן, זה מה שהצעתי קודם. אבל מה שהייתי אומר לך, כאילו ממה שאני רואה פה, ההמלצה שלי הכי טובה תהיה לעבוד עם גוגל דוקס ב-HTML. אתה יכול להגיע לבדיוק אותו ייצוג שיש לך בוורד טמפלט. תגיד, מה אם אתה שם פילטר בין שניהם ואומר לו להעביר רק את הבנדל הראשון? אבל אני רוצה את כל הנתונים, אני לא רוצה רק את הבנדל הראשון. כן. המודול הזה הוא אגרגייטור, אתה מבין? בדיוק, הוא אגרגייטור. רגע, המודל השני שלהם, מה הוא עושה? הוא לא אותו דבר רק בלי אגרגציה? יש להם שתי מודולים. כן, הוא אותו דבר בלי אגרגציה. אוקיי. מה, אתה אומר להכניס לו את הנתונים כבר... כן, בוא נבדוק אותו, שנשים את המודול השני, שהוא לא אגרגטור. בוא נלך לפה שנייה. מעניין. מה, אתה אומר את המודול של ה... של הגוגל דוקס יש להם אחד אחר שהוא לא אגרגטור, העליון. בוא נבדוק אותו. אוקיי. ופה אני רואה שאת ה-values אתה יכול לעשות להם map, סגרת פינה, לא? מה שלא יכולנו לעשות באגרגטור. השאלה, מה, אבל הוא ידע לקבל את כל ה... לא יודע, לא התנסיתי עם זה, אבל נשמע לי על פניו שפה אתה יכול לבנות את זה איך שאתה רוצה. זה שורה אחת. מספיק שתמלא, תעשה בקשה עם שורה אחת, ואז נדע איזה מבנה הוא מצפה לקבל פה ב-values. אתה מבין? לא, רגע, מה שאני רואה גם, תפתח, תביא לי רגע את העכבר. כל עוד יש פה את הלופ או סקשן הזה, אז אני יכול לייצר פה את הטבלאות האלה שעשיתי. נכון, פשוט. סיפור, זה הטבלאות האלה. נכון, אז תעשה כמו שמקודם. אם תעשה אגרגטור חיצוני, ואז תשתול אותו לתוך זה. תעשה אגרגטור פה, תסתכל, תעשה פה אגרגטור, אוקיי? שכותב את התוצאה שלו ב-value. וכבר בונה לי את המבנה ג'ייסון כמו שהוורק רוצה לקבל אותו. נכון. אתה שם אותו פה, אחד לאחד, בתור מאפ, כאילו. בדיוק, יפה, יפה מאוד. נראה לי שזה יעבוד. זה המודול שהוא לא batch בשביל לעשות את ה-batch. איזה מצחיק זה. טוב, נראה לי שזה יעבוד. תבדוק, נראה לי שזה הכיוון. כן, כן, נראה לי שזה כיוון טוב. וידאו על זה. כן. אני... כאילו, זה תהליך שזנחתי אותו כבר כמה חודשים, כי באמת, כמו שאתם יכולים לראות את הבלגן של, וכל הדברים שניסיתי לעשות פה, כאילו, שתבינו כאילו מה זה, אז אם יהיה לי איזה מוזה לשבת על זה איזה שעתיים לפתור את זה, אני אעשה על זה וידאו בסוף. זה במבנה שהראיתי לך, כאילו למטה, להחליף את המודול של ה-batch ברגיל, ורק ליצור את הג'ייסונים שאתה צריך, את ה-arrays. כן, אז זהו, אז ניסיתי, תקשיבו, יצרתי פה ג'ייסונים, ועשיתי ככה, ועשיתי זה, ובאמת מה לא עשיתי, ופשוט התייאשתי ועזבתי את זה, כאילו. יש לך את המיפויים באמת.
כן, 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 מגניב. זה נראה לי כיוון טוב, לעשות את זה לא עם הבאץ'. כן. הוא לא מגניב, חותר. הוא תודה. יודע לעשות באץ' לחבילה אחת של בנדלים, לא לשניים. בדיוק, הוא לא יודע לעשות באץ' לשתי חבילות, וגם בחבילה אחת יש לך 10 איברים, ובחבילה השנייה יש לך 5 איברים. כאילו, הוא לא יודע להתמודד עם זה. כן, ברגע שאתה מגדיר לו את הסורס, אז הוא עושה כמות הבנדלים שיצא מאותו סורס, הוא לא יודע להתחשב. בדיוק, בדיוק. כן. בסדר? עוד מישהו עם שאלה? תגידו, מה עושים עם העברת פרמישן בגוגל דרייב ממייל למייל בגוגל קום, לא בוורקספייס? העברת פרמישן? מה זאת אומרת? אני רוצה לקחת חשבון אחד, קובץ אחד בחשבון אחד, ולהעביר אונרשיפ למישהו אחר. להעביר פרמישן למישהו אחר ב-API? כן. אני מקבל הודעה במייק שצריך קונסנט של מי שמקבל. וזה הזוי. מה זאת אומרת להעביר פרמישן? אני אסביר. אני רוצה שמישהו אחר יהיה הבעלים. מה? להעביר, ממש. אי אפשר להעביר ממש שמישהו אחר יהיה הבעלים. ב-UI אפשר להעביר בעלים? כן. בטח. אז אני ניסיתי כל מיני קומבינות, אבל בשורה התחתונה אני מקבל... עשית הרי פה אורת עם... כן, כן. עשית אורת עם אפליקציה, נכון? נכון, אבל שוב, תסתכל, consent is required to transfer ownership of the file to another user. כאילו הוא צריך לאשר, היוזר השני צריך לאשר שהוא מסכים לקבל את הבעלות. what the fuck, איך אני עושה את זה ב-API? עשית גוגל להודעת שגיאה הזאת? כן, כל מיני דברים הזויים. כן, אתה מעביר ownership, הבן אדם צריך לרצות להיות owner. כן, אבל איך הוא... בסדר, סבבה, אז איך אני יכול? תן לי, אין בעיה, אני אחבר את היוזר שני גם לפה, ואני אעשה לו את הקונסנט פה, אבל מה הקריאה לעשות את זה? אני יכול לשים אותו כרייטר, להעביר למישהו, לתת לו הרשאות רייטר, אין בעיה, אני עושה את זה. לא, אבל אונר אני לא יכול. מה אומרת השגיאה הזאת בחיפושים בגוגל? ב-API? ברטה. רייטר הוא לא צריך לאשר. רם, למה צריך להעביר ownership? יש מישהו שיש לו חשבון גוגל פרטי, שיש לו קבצים של החברה, והחברה רוצה לקחת את החשבון, את הפרטים אליה, את כל המידע, בלי עכשיו לעשות דאונלוד לכל העניין ולהעביר את זה ידני. לחץ על ה-Unable to transfer ownership in Google Drive V3 API in מים, מ-11 לאפריל. מלמעלה הראשון. זה לחצתי על זה, כן. לא זה, האופציה השלישית שם למטה. רגע. זה? כן, לא ספטמבר 2020? אחד למטה, לא. נו, זה? בדיוק. יפה, אפריל 24. בוא נראה, זה לא משנה מה הוא עושה בקוד, תגלול למטה. נכון, בוא נראה מה... גלול, בוא נראה, try using, תעלה למעלה. try using option resource like request body email address new owner role. owner needs to accept. ברור. מה, אני כותב שם דברי דיבה ואז אני מעביר את זה למישהו? מה גלול למטה? הדבר הזה? כן, גלול למטה. לא, אז סבבה, אז איך אני עושה קריאת ה-API של accept, זה הכל. גלול. גולה. accept זה ידני, זה לא... accept זה רק דרך ידני, בשנייה. שנייה רגע, scriptures permission are retrieved and the permission ID of the target account is searched. When the permission is not found, new permission is created and the permission ID is retrieved. Then pending... בסדר, יש לי פרמישן. זה בסדר, גלול למטה? מה שהוא מראה לך פה זה בפנימי, כאילו, זה לא... גלול למטה? מה זה? Found this in Google Bug Tracker. Google does not support changing the ownership for items which are owned by gmail.com accounts. תודה. יופי. נפלא. לא עוזר לי. למה? זו תשובה. זו תשובה? זה פתרון. פתרון כדי זה שלהגיד לך שאין פתרון. כן, טוב. dead end זה חשוב, ככה אתה יודע להפסיק לבזבז את הזמן. כן. טוב, תודה. זה כיף. 5 דקות אחרונות, מישהו עם שאלה? אגב, רם, אתה יכול לעשות משהו אחר. אתה יכול לעשות make a copy לתוך החדש, ואז לתת לו שיתוף החוצה. תכלס. מה זה make a copy? ב-UI יש אופציה ל-make a copy. אני מניח שגם פה, אם אתה עושה download, upload, או... לא, יכול להיות שיש קריאת API ל-make a copy. ברור, מה זה יכול להיות? אבל מה יעזור? אז זה לא שתי עותקים של אותו אחד, ואז הוא לא יכול להגדיר אונר. הוא לא לוקח את הקובץ מהישן, שהם תחלקו אותם אחר כך. יש לו את הרשימה, הוא יודע איפה הם נמצאים, הוא עובר להם one by one. זאת אומרת שהם כנראה בתיקייה. עושים make a copy, שם את זה בחדש, החדש הוא עכשיו הופך להיות האונר, כי זה קופי שלו, ועכשיו המידע אצלו,
אני לא בטוח שיש make, אני לא בטוח שיש... טוב, אני צריך להסתכל, לא חושב שיש make a copy. ברור שיש. איפה? יש get shot, upload. יש copy פייל, כן. אבל השאלה אם אני יכול למישהו אחר. אני צריך פה בעצם שתי יוזרים שונים. ולא קופי לעצמי. אתה בא מהיוזר החיצוני, שאליו יש share הרי, נכון? אתה מסתכל בתוך share דירקטורי. אתה עושה לעצמך קופי. טוב, אני אבדוק את זה, יכול להיות רעיון מעניין. הרי יש לך read privileges, אם לא היית יכול לגשת לקובץ בכלל מה... לא, נתתי לעצמי אפילו write privilege. בוא נראה אם אני יכול באמת להעתיק את זה שם מיוזר שם. קופי בשנייה שיש לך read. מספיק ריד. בודק את זה עכשיו. יאללה, עוד 4 דקות. נטשו כולם, אה? כן, מה זה כבר, שלחו פה הודעות, אני חייב לזוז, אני חייב לזוז, אני חייב לזוז. יש הפסקה. הפסקה, כן. הפסקה. אוי. היה פלצול כבר. אז חברים, אם אין אף אחד שאלה, אנחנו יכולים לסיים 3 דקות מוקדם יותר. אני לא אכריח אתכם להישאר עוד 3 דקות. אז אני פשוט אגיד לכם שיהיה אחלה סופש. אחלה מוצא. שכולנו נהיה בריאים, ושכולם יחזרו בשלום, וכל הדברים שצריך לאחל, אתם יודעים. אז יאללה, אז ביי ביי. ביי לכולם, ביי ביי. ביי, תודה.